כולם? אתם יודעים איפה כולם? אנחנו רוצים להתחיל, אני אלך לראות איפה כל השעה. למה סדר רשימת? למה? עכשיו את הקלסטרים אני מציעה שתיקחו לכם, תצטרכו אותם, ובסוף היום פשוט תשאירו כאן, שלא תצטרכו להסתכל מפעם לפעם. אבל ההרצאות כדאי לכם. אבל בסוף, קורס אנחנו מקבלים. כן, כי אולי תתחיל לרשום הערות, טוב, אולי אנחנו נתחיל, כי ההרצאה היא ארוכה. אני יודעת, אבל ההרצאה היא ארוכה, אם אנחנו לא נתחיל עכשיו, אז חבל שתפסידו. אז אולי אני אתחיל שומעים קצת שקט. תהיה בשקט בבקשה. לא היה כמה דקות. טוב, אז אולי אני אתחיל בזה שאני אציג את עצמי. שמי עורכת דין אילנית שבת, אני עורכת דין כבר למעלה מ-20 שנה בסוגיה של... רק תרימי קול קצת. רק יכולה לצעוק. אני עורכת דין שעוסקת בענייני ירושה ומשפחה. רגע, אני אקרא לכולם, וחבל שלא ישמעו. הנה, היא הלכה לקרוא, פועה, היא הלכה לקרוא. מה היא הלכה לקרוא? מקיימים ירושה פה. זה תמיד מעניין ענייני ירושה. נו מה, הכסף תמיד מעניין. איפה נדבר? אז באמת, התבקשתי להעביר לכם הרצאה בסוגיות נבחרות בדיני ירושה, להסביר לכם מונחים בסיסיים שקשורים לענייני ירושה, וזה באמת יכול לעניין גם יורשים, גם מורישים, זה מעניין את כולם. אז אנחנו באמת נעסוק במספר נושאים. אנחנו נתחיל, אני קודם כל אעשה לכם, אני אבהיר לכם את ההבחנה היסודית בדיני ירושה, בין ירושה על פי דין לירושה על פי צוואה. במונחים משפטיים זה הבחנה מאוד מהותית. אנשים לא כל כך מבינים את ההבדל, לפעמים אנשים מגיעים אליי ואומרים לי, הוצאנו צוואה. ובמעשה מבקשים, מדברים איתי על צו ירושה. שלום. שלום. המונחים הם מאוד מאוד שונים אחד מהשני, ואני אנסה באמת להסביר לכם את המונחים הבסיסיים בדיני ירושה. אנחנו נדבר על הרשם בענייני ירושה, הפקדת צוואה, סוגי הצוואות שקיימות על פי החוק, מה מוכר כצוואה, מה לא מוכר כצוואה, איך אנחנו מתכננים ירושה, איך אנחנו מבטלים צוואה, נניח יש לנו צוואה שאנחנו אמורים לרשת, במסגרת אנחנו לא יורשים, מה אנחנו יכולים לעשות. אני אתייחס לזכויות ירושה של בן זוג, ואני אתנח באמת את ההרצאה בסוגיית הצוואות ההדדיות, שבדרך כלל היא מאוד מאוד מעניינת. העברתי כבר הרבה הרצאות בנושא הזה, ובאמת זו סוגיה שתמיד כולם מתעוררים ויש ויכוחים, וזה מאוד מעניין. גם בנושא של צוואות הדדיות כתבתי ספר שמתעסק בסוגיה הזו, ואז גם אוכל להבהיר לכם את הסוגיה הזו טוב יותר. ובכן, אנחנו נתחיל באמת בהבחנה בין מהי ירושה על פי דין ומה זה ירושה על פי צוואה. באמת, כשאנחנו מדברים על ירושה, אנחנו מדברים באמת על מישהו שהולך לעולמו. ואז השאלה הבסיסית היא, מי היורשים שלו? איך אנחנו יודעים מי הם היורשים של אותו אדם? אז חוק הירושה קובע קביעה מאוד פשוטה. הוא אומר דבר כזה, אם אותו אדם השאיר צוואה, היורשים שלו יהיו על פי הצוואה, מה שהוא קבע בצוואה. אם הוא לא השאיר צוואה, קובע החוק מי יהיו היורשים של אותו אדם. ובאמת יש כל מיני אפשרויות, אם הוא השאיר אישה, הוא לא השאיר אישה, השאיר ילדים, השאיר הורים, השאיר אחים. כל הסיטואציות קיימות בחוק הירושה, ואנחנו לפי זה יודעים, אנחנו קובעים, אנחנו בודקים האם השאיר אישה, האם השאיר ילדים, ויש את החלוקה שהחוק קובע. אנחנו בהמשך, אני אתייחס לזה באמת מה במקרים היותר שכיחים, איך מתבצעת החלוקה. אז באמת, אנחנו קודם כל צריכים לשאול, האם יש צוואה לאותו אדם. אם יש צוואה, אז אנחנו פשוט צריכים לקרוא את הצוואה
ולראות מי הוא הותיר כיורשים. נניח שאנחנו יודעים שאותו אדם הותיר צוואה. מה אנחנו עושים עם הצוואה הזו? האם די לנו בצוואה כדי לממש את הזכויות שלנו? אז התשובה היא לא. החוק אומר וקובע שאם אדם השאיר צוואה, הוא צריך לעבור הליך נוסף, יותר פורמלי, על מנת שיצהירו על זכויות אותו אדם במסגרת הצוואה. כאשר לא משאירים צוואה, יש הליך אחר. ההליך שמתייחס למצבים שאין צוואה, זה הליך שקובע שצריך להוציא צו ירושה. מה זה צו ירושה? צו ירושה זה צו פורמלי שהמדינה מוציאה באמצעות השלוחים שלה, כמו שיש שופטים, יש רשמים לענייני ירושה, שהם מוציאים את הצו הזה, ובצו הירושה אנחנו יכולים לראות מי הם היורשים של אותו אדם. את צו הירושה אנחנו מגישים, אנחנו מפרטים שם את שמות היורשים של אותו אדם, על פי מה שקובע החוק, שאין צוואה, ואנחנו מצרפים תעודת פטירה של אותו אדם, מבקשים להוציא צו ירושה. קוראים לבקשה זו בקשה למתן צו ירושה. לעומת זאת, מי מוציא את זה? אנחנו תכף נגיע מי הגורם. אני אמרתי הרשם לענייני ירושה, אבל יש עוד גורם נוסף שיכול להופיע. מיד לאחר מכן אני אעבור לשלב מי מוציא באמת את הצווים האלה. במקרה שאין צוואה. כשיש צוואה, אנחנו מגישים בקשה למתן צו קיום צוואה. זו בקשה קצת שונה. לבקשה הזו אנחנו מצרפים את הצוואה, ואנחנו מבקשים, בסופו של יום, אנחנו גם מצרפים תעודת פטירה, וצריך לצרף את הצוואה המקורית. אם אין צוואה מקורית, יש בעיה. צריך לעבור הליך מיוחד שאנחנו צריכים לבקש רשות להגיש העתק של הצוואה. לא תמיד מתירים להגיש העתק, לכן מאוד חשוב להחזיק את הצוואה המקורית ביד. וגם אם מישהו רוצה, עורך צוואה משלו, והוא רוצה שהיורש שלו ייהנה בסופו של דבר, חשוב מאוד לתת העתק מהצוואה כדי שהצוואה המקורית תהיה ביד. אז אנחנו מצרפים את הצוואה המקורית ואנחנו מבקשים בסוף הבקשה לתת צו קיום לצוואה. תראו, יש שוני בין צו הירושה לצו קיום צוואה. מה השוני? כשאנחנו מקבלים צו ירושה, הצו למעשה מפרט את שמות היורשים, ובצד הוא רושם מה החלקים של כל יורש ויורש. למשל, אם יש בן זוג ושלושה ילדים, אז יהיה רשום בצו הירושה שהבן הזוג יש לו חצי, יהיה רשום חצי, וכל אחד מהילדים יהיה רשום שישית. ואז, זה הפורמט של צו הירושה. לעומת זאת, כאשר מדובר בצו קיום צוואה, אין פירוט של שמות היורשים. אנחנו מקבלים צו שקובע שהצוואה המצורפת לצו היא בת קיום. זאת אומרת, מי שירצה לראות האם אני יורש או לא יורש מכוח הצוואה, הוא פשוט צריך לפתוח את הצוואה ולקרוא אותה. עכשיו, אלו שני הדברים, שתי הצווים האלה, רק באמצעותם ניתן לממש ירושה, אם אנחנו זוכים על פי ירושה. בלי הצווים האלה אנחנו יכולים להיות רשומים בצוואה, אנחנו יכולים להיות יורשים, אבל אם אנחנו לא מקבלים את הצווים האלה, אנחנו לא יכולים לממש את הירושה. רק באמצעות הצווים אנחנו יכולים ללכת לבנק, אנחנו יכולים ללכת לטאבו, אנחנו יכולים ללכת לכל מיני גורמים כדי לממש את הזכויות שלנו על פי צו הירושה. יש לי שאלה רגע, כן. אולי תגידי את זה בהמשך. צריך להפקיד את הצוואה באיזשהו מקום? בדיוק עכשיו אני מגיעה לזה. אבל זה שתי צווים. סליחה? זה שני צווים. אם משאירים צוואה, אז מבקשים צו קיום צוואה. אם אין צוואה, אז מבקשים צו ירושה. אין זה וזה? אין דבר כזה. החוק אומר דבר כזה. השאר צוואה, יש צוואה. אם אין, אז החוק קובע מי היורש. אם אין זה צוואה... מתחלק לכל הילדים? אנחנו גם נגיע לזה. אם יש בן זוג מקבל חצי, והילדים את החצי האחר בחלקים שווים. אם יש רק ילדים ואין בן זוג, אז כל הילדים מקבלים את זה בחלקים שווים. זה מה שקובע החוק. אם אין ילדים ויש בן זוג, אז אנחנו נגיע לזה בהמשך ואני אגיד לכם מה האפשרויות הקיימות. אז מפה אנחנו עוברים באמת לרשם לענייני ירושה, שהוא למעשה הגורם הפורמלי שנקבע על פי חוק
כדי לדאוג, הוא זה שמכריז מי הם היורשים בכל עיזבון. זה תפקידו על פי החוק. את הבקשות, גם בקשה לצו ירושה וגם בקשה לצו קיום צוואה, אנחנו מגישים לרשם לענייני ירושה, וכל ההליך מתבצע במסגרת הרשם. במאמר מוסגר, יש גורם נוסף שאנחנו יכולים לפנות אליו כדי לקבל את הצווים האלה, וזה בית הדין הרבני. ההבדל בין בית הדין הרבני לרשם לענייני ירושה מתמקד בעניין אחד. זה שמי שפונה לבית הדין הרבני צריך לקבל את הסכמתם של כל היורשים כדי לקבל סמכות של בית הדין הרבני. אם יש יורש אחד שמתנגד להעניק סמכות לבית הדין הרבני, בית הדין הרבני לא קונה סמכות. לעומת זאת, אצל הרשם לענייני ירושה, ברגע שאחד היורשים פונה, אין צורך לקבל הסכמה של כל היורשים, וברגע שהוא פונה, הרשם לענייני ירושה באופן אוטומטי רוכש סמכות לדון באותה בקשה, וגם אם פונים אחר כך לבית הדין הרבני, בית הדין הרבני לא יכול לרכוש סמכות בנושא הזה. מה קורה בין הרגע שמגישים בקשה ועד שהצו ניתן? זה בדרך כלל, אם אין הליכים מיוחדים, אנחנו מדברים על תקופה של בערך 3 חודשים באזור תל אביב. הבקשה מתפרסמת בעיתון, תמיד אתם תראו בעיתון, יש את החלק האחרון, אנחנו מפרסמים שהוגשה בקשה למתן צו קיום צוואה או ירושה למנוח הזה וזה, כאשר המטרה של הבקשות, של הפרסום, זה לאפשר לאנשים שחושבים שהם נפגעים מבקשה כזו, לפנות ולהתנגד לבקשה. אנחנו יודעים שהרבה פעמים יש מוגשות בקשות למתן צו קיום לצוואות, שאנשים מודרים, הם היו אמורים לרשת, אבל הם לא יורשים, ואז הם רוצים להתנגד. איך הם יודעים אם מוגשת בקשה? הם מסתכלים בעיתון כל הזמן, לראות האם הוגשה בקשה או לא הוגשה בקשה. אפשר גם לעקוב אחרי העניין הזה באתר של הרשם הירושות, באתר שלו, באמצעות תעודת זהות ושם המוריש, אנחנו יכולים לעקוב האם הוגשה בקשה למתן צו קיום צוואה או צו ירושה. זה לא היה בעבר, זה אומנם בשנים האחרונות, אבל כעיקרון ניתן לעשות את זה גם היום. מתפרסם, יש פרסום, ואם לא מוגשות התנגדויות, במקביל זה מוגש גם ליועץ המשפטי, שעובר על הבקשה ובודק האם יש מקום להתערב בהליכים. הרבה פעמים קיימת אפשרות, יש חסויים, יש קטינים שיורשים מכוח הצוואה, ואז באופן אוטומטי יש התערבות של היועץ המשפטי, שתפקידו בדרך כלל להגן על חלשים, או על יורשים שלא יודעים, שרשומים למשל בצבא, אבל לא יודעים על הגשת הבקשה. אז במצבים כאלה היועץ המשפטי מתערב. אם הוא רואה שאין סיבה מיוחדת להתערב, אז הוא פשוט שולח לרשם הירושות הודעה שהוא לא מתערב בהליכים, ואז אם לא מוגשת התנגדות, בסופו של יום ניתן הצו. עכשיו, נחזור חזרה לאותם 3 חודשים. ב3 חודשים האלה זה הזמן למי שרוצה להתנגד לצוואה מסוימת שהגישו אותה, מבקשים בשבילה צו קיום, זה הזמן להתנגד. מה זה להתנגד? זה אומר, אני מתנגד למתן הצו לצוואה הזו. למה? מכיוון שמי שערך את הצוואה מושפע על ידי היורש בכוח הצוואה, או הוא לא ידע מה הוא עושה, ואני צריך לרשת ואני לא יורש בגלל זה, אז מגישים התנגדות לבקשה הזו, ואז מה שקורה ברגע שמוגשת התנגדות לבקשה, כל התיק שהיה אצל הרשם לענייני ירושה עובר באופן אוטומטי לבית המשפט לענייני משפחה, ושם יש הליך משפטי מלא, שכאשר בית המשפט, השופט שיושב בדין, מנהל אותו כמו כל משפט אחר. יש עדים, יש סיכומים, יש חקירות, ובסופו של יום השופט צריך להכריע האם הוא נותן צו קיום צוואה או שהוא לא נותן צו. אנחנו תכף, בהמשך, אני אתייחס איך אנחנו מגישים התנגדות ומה הנימוקים שאנחנו יכולים לעלות במסגרת התנגדויות. אז זה הרשם לענייני ירושה. אחרי שמוגשת ניתן הצו, מי שרוצה להתנגד, הסיכויים שלו לקבלת התנגדות פחותים בהרבה. יש קושי מאוד גדול להגיש התנגדות אחרי שניתן הצו, כי במצב כזה אנחנו צריכים להגיש בקשה לבטל את הצו לפני שמגישים התנגדות, ובבקשה לביטול הצו
אנחנו צריכים לנמק למה לא הגשנו התנגדות בזמן. בדרך כלל הנימוק היחיד זה שאני לא ידעתי, כי אם ידעת, לרוב, ברוב המקרים המכריע, דוחים את הבקשה. גם אם יש סיכויים טובים להתנגדות. לכן אם רוצים להתנגד, חייבים לעקוב אחרי הבקשות האלה, ומיד כאשר מוגשת בקשה להגיש התנגדות. כי אם ניתן צו, הסיכוי שהתנגדות תתקבל היא פחותה בעשרות אחוזים. וכאן אנחנו נעבור לנושא של הפקדת צוואה. אחד מהתפקידים הנוספים שיש לרשם לענייני ירושה זה האפשרות שכל אדם שעורך צוואה להפקיד את הצוואה שהוא ערך אצל הרשם לענייני ירושה. מה זה להפקיד צוואה? קודם כל, ההפקדה, הליך ההפקדה הוא מעשה אישי של עורך הצוואה. מה זה אומר? זה אומר שגם אם אני עורך צוואה אצל עורך דין, אני לא יכול לבקש מעורך הדין ללכת ולהפקיד את הצוואה בשמי. אני חייב בעצמי ללכת לרשם לענייני ירושה ולבצע את הליך ההפקדה. הרשם זה בית המשפט. לא, זה לא בית משפט. הרשם לענייני ירושה זה תפקיד שהוא מוכר על פי חוק, הוא קם על פי חוק, ותפקידו להתעסק בהכרזת יורשים. אליו מגישים את הבקשות לצווי ירושה וצווי קיום צוואה, והוא מבצע את כל מה שקשור. זה כמו ארכיון כאילו צריך. יש לו ארכיון, בוודאי. אם אנחנו מפקידים אצלו צוואות, יש לו ארכיון מלא, שלם, שאנחנו, והדבר מקוטלג, ובבוא יום, אם באמת אותו אדם שהפקיד את הצוואה נפטר, ואף אחד לא ידע שיש צוואה, זה באמת תפקיד פעולת ההפקדה, אז אנשים שחושבים שהם זכאים לרשת אותו מכוח החוק, מה שנקרא ירושה על פי דין, פונים לרשם, ואז הרשם אומר להם, רק רגע, יש אצלי צוואה מופקדת, אתם לא יכולים לקבל צו ירושה. כיוון שיש צוואה. ומתי זה טוב גם? כאשר אנשים רוצים לערוך צוואה ולא רוצים לספר לקרובים שלהם, שמה הם קבעו בצוואה שלהם, לא רוצים לריב עם זה ולא רוצים לריב עם זה, אבל מה שהם קובעים בצוואה זה מה שהם שלמים איתו. אז כדי לא לריב בחיים עם אנשים הקרובים להם, פשוט עורכים צוואה, וכדי שיובטח שהצוואה שלהם תצא אל הפועל, היא זו שתקוים, פונים לרשם לירושה, מפקידים, ועל ידים שבבואים זאת הצוואה שתקוים, לא יקבלו צווי ירושה, ולא שום דבר אחר, אלא אם כן יש צוואה מאוחרת יותר שהיא מקוימת, אבל בפועל זה תפקיד ההפקדה. א', להבטיח שהצוואה שלי היא זו שתקוים, ולא יהיו צווי ירושה נוספים, וגם כדי לא להיכנס לוויכוחים וחיכוכים עם הסובבים. סליחה, צריך להפקיד מקור? ודאי. רק מקור. יותר מזה, אני גם אמרתי קודם, שמגישים את הבקשה, לצו קיום צוואה, זאת אומרת, היורש מחזיק את הצוואה שמכוחה הוא יורש, כאשר הוא מגיש את הבקשה הוא חייב להגיש מקור. אם אין לו מקור, יש לו בעיה קשה. שהיה צריך לפתוח הליך נוסף, הליך ביניים, שבכלל ירשה לי להגיש את הצוואה הזאת. איפה מפקידים אותם? אצל הרשם לענייני ירושה. יש בכל מחוז יש רשם לענייני ירושה. לא ברור. מה לא ברור? היורש לא יכול להחזיק את הירושה. לא, אני אמרתי שלעיתים מורישים שעורכים צוואה, הם עורכים את זה במספר העתקים, הרבה פעמים ממני לוקחים 3 העתקים, אחד מחזיקים ביד, יש כאלה שמפקידים ויש כאלה שנותנים העתק נוסף למי שצריך לרשת מכוח הצוואה. אומרים לו, תחזיק בידיים שלך את הצוואה המקורית. אז הוא מחזיק את הצוואה. יש כאלה שלא מעוניינים, אז לא נותנים. אין חובה לתת בידיו של היורש העתק מהצוואה. אבל בעצם הידיעה שלו הוא יכול לשלוט כאילו בשותפים האחרים שלו. לא, זה לא נותן לו יתרון. הוא יכול להגיד להם, תראו, אני היום. קודם כל זה נכון, אז מוריש חכם לא עושה את זה מראש, אלא אם כן היורשים חלקים, זאת אומרת מי שאמור לרשת יורש בחלקים שונים, או שהוא שותק ולא אומר דבר. יש כל מיני סיטואציות, זאת כבר החלטה של המוריש מה הוא רוצה לעשות. הוא יכול לתת, הוא יכול לא לתת, אין חובה. מה אם יש הצוואה מופקדת וחלק חלפה הפרזה בראש של היורש, של המוריש, הוא רשאי, אנחנו תכף ניכנס גם לזה, הוא רשאי לשנות את צוואתו מתי שירצה ואיך שירצה. היא ההפקדה
היא לא זו שנותנת תוקף לצוואה, היא רק מבטיחה שידעו על הצוואה הזו. אם יש צוואה מאוחרת, כעיקרון היא זו שקובעת. גם אם הייתה הפקדה קודמת, אם אותו אדם למשל הפקיד, ושכח שהפקיד, וערך צוואה נוספת ולא הפקיד אותה, זה לא פוגם בצוואה המאוחרת. היא עדיין זו שיבקשו את הקיום שלה. ההפקדה לא יוצרת את התוקף, היא רק מבטיחה שידעו ביום מסוים שיש צוואה. ההפקדה האחרונה זאת שקובעת. לא, היא לא. תפקיד, בואו שימו לב, תפקיד ההפקדה זה לא לתת תוקף לצוואה או לתת לה מעמד חשוב יותר על צוואות אחרות. המעמד של ההפקדה, החשיבות בהפקדה זה רק להבטיח שידעו שיש לי צוואה. אני יודע שבסופו של יום ידעו שיש לי צוואה. לא ינסו להשמיד אותה ולא יעשו שום מניפולציה בקשר לצוואה שלי. בסדר? יש נוסח אחיד לצבא או בסיסי? תראה, יש נוסחים בסיסיים לצוואה. כאשר לא מדובר בצוואה מסובכת, או זה מאוד פשוטה, אז יש נוסח מסוים שהרבה נוהגים לפי הנוסח הזה, אבל מאוד חשוב לדעת. זה גם יכול להיות מאוד מסוכן, מכיוון שהחוק קובע אלמנטים מסוימים שצריכים להיות בצוואה, ואם אין את אותם אלמנטים, ותכף אני אגיע לזה, זה יכול לפגום בצוואה, ואז יהיה קל יותר לבטל אותה. אנחנו תכף ניכנס מהם צוואות ומהם אלמנטים של כל צוואה וצוואה. עכשיו אני בדיוק מגיעה לזה, לנושא של עריכת צוואה, וגם מי עורך ומה עושים ואיך עושים. אז באמת אנחנו נעבור עכשיו באמת מהי צוואה, איך עורכים צוואה. אז כפי שאתם שאלתם באמת מי עורך צוואה, אין חובה שעורך דין יערוך צוואה. אדם יכול לערוך לבד צוואה. בדרך כלל עורכי דין עורכים צוואה כי הם יודעים מה האלמנטים שצריכים לכתוב, צריכים להופיע בצוואה. הם יודעים, בדרך כלל מי שבקיא בדיני ירושה, יודע על מה בתי משפט שמים לב בצוואות, ואז הוא יודע גם לערוך את הצוואה בצורה כזו שהיא תהיה טובה יותר. אני אתן לכם דוגמה. החוק לא מחייב לציין בצוואה למה אני לא מוריש לילדים מסוימים. אני יכול מתוך 3 להעדיף 2 ואחד לא להוריש לו. החוק לא אומר שאני חייב לציין בצוואה למה אני לא מוריש לשלישית. אין חובה כזאת. אבל מי שבקיא בפסיקה יודע שבתי משפט מתייחסים לזה. הם כן רוצים לדעת למה לא הורשת לשלישית. אז מי שבקיא בדיני ירושה יודע שהוא צריך לכתוב משהו בצוואה. עכשיו זה רק דוגמה אחת. יש הרבה דוגמאות נוספות מה כדאי לשים לב בצוואה ומה לא שמים לב. אז בעיקרון, אדם יכול לערוך לעצמו צוואה, ויש צוואות כאלה שנכתבות בכתב יד. אבל הולכים לעורך דין מכיוון שעורך דין יודע בדרך כלל מה לכתוב, איך לכתוב, ואם הצוואה קצת יותר מורכבת או יש הדרה של יורש מסוים, מה בדיוק לכתוב בצוואה כדי שיהיה כמה שפחות קל לתקוף אותה. כי אפשר לתקוף צוואה. העובדה שאנחנו עורכים צוואה זה לא סוף פסוק, אפשר לתקוף אותה. אז מה באמת צריך לעשות כדי להגיד כמה שיותר על הצוואה? אז אמרנו באמת שברמה העקרונית אנחנו לא צריכים עורך דין. אבל לפני שאני עוברת לסוגי הצוואות, לפני שאני אפרט, אני רוצה להתייחס לעיקרון מסוים, עיקרון שחוק הירושה ממש מקדש אותו. וזה העיקרון של החופש לצוות. חוק הירושה אומר דבר כזה, יש לנו עיקרון שכל אדם רשאי לקבוע מי היורשים שלו. אנחנו לא מתערבים בזה וזה עיקרון מקודש, אנחנו חייבים לממש ולקיים את מה שהאדם קבע בצוואה שלו, ובלבד שהוא עשה את זה מרצון חופשי, ושלא היה מושפע, ושידע מה שהוא עושה. אם אנחנו שוללים את האפשרויות האלה, אנחנו מחויבים לקיים את הצוואה, גם אם זה לא נראה לנו, גם אם זה לא נראה לנו מוסרי, וגם אם זה לא נראה צודק, חייבים לקיים את הצוואה הזאת. שנייה. מה המשמעות מעבר לזה של החופש לצוות? זה שאנחנו לא יכולים להתנות, למשל בהסכם, שאדם מסוים יערוך צוואה, או שאנחנו מונעים ממנו מלשנות צוואה. הרבה פעמים, כאשר אני עורכת הסכמי גירושין בין בני זוג, ולרוב זה ככה,
הבדירה מתחלקת בין בני הזוג, ואז האישה אומרת, כן, כן, אבל אני רוצה שתערוך צוואה, ואתה תבטיח ותצווה בצוואה את המחצית מהדירה שלך לילדים, ואתה תבטיח שאתה לא תשנה את הצוואה. יכול לחתום את זה כמה שהוא רוצה, אבל זה לא חוקי, זה בטל, ובחוק לא מאפשר הסכמות כאלה. אי אפשר להתנות על זה שלא יהיה ניתן לשנות צוואה. זה אחד מהעקרונות הכי חשובים בדיני הירושה. וזה אומר למעשה, גם אומר בצורה אחרת שאני יכול לערוך צוואה ומחר לשנות אותה, ומחרתיים עוד פעם לשנות אותה, וכמה פעמים שאני רוצה לשנות. זה נכון שאולי זה יכול להעיד שהאדם אולי לא היה כל כך יציב ולא ידע מה הוא עושה, אבל זה ברמה העקרונית. אני יכול להחליט מי יירש אותי, אף אחד לא קובע. אף אחד גם לא יכול למנוע ממני לשנות את הצוואה ביום כזה או אחר. זה ברמה העקרונית, אחד מהעקרונות החשובים ביותר בדיני הירושה. מכאן אנחנו נעבור לסוגי הצוואות שקיימים על פי החוק. אז הצוואה הראשונה שמוכרת על פי החוק היא הצוואה בכתב יד. הצוואה בכתב יד, כשמה כן היא, זו צוואה שנערכת כולה בכתב ידו של המצווה. אי אפשר להדפיס אותה חלקית וחלק לכתוב בכתב יד, היא כל כולה צריכה להיות בכתב ידו של המצווה. היא גם צריכה לשאת חתימה, צריכה להופיע חתימה של המצווה ותאריך. אלה שלושת הקריטריונים שצריכים להופיע בצוואה בכתב יד. אם שלושת הקריטריונים האלה מופיעים, ברמה העקרונית מדובר בצוואה, אם יש לנו שם סעיפי הורשה. סליחה? כן. אמרת שאי אפשר לשים התניה, ברור. התניה של מה? התניות אפשר, שאלה איזה התניה. לא, התניה שלא תשנה צוואה בעתיד. זה ברור, אבל אפשר לשים התניה למשל שהחלק שלי, 50% שלי, האישה לא יכולה להעביר למישהו אחר. כן, בהחלט. זאת אומרת, לשים איסור. כן, כן, אנחנו גם נגיע. במקום... בהחלט, אנחנו תכף נגיע מה ניתן לכתוב בתוך צוואה. זה המקצועניות שלא נותנים לכם. אז קודם כל, אנחנו קודם כל מתייחסים מהם סוגי הצוואות, ואחר כך ניכנס באמת מהם ההתניות שיהיה מותר לכתוב בתוך הצוואה, זה למעשה תכנון של צוואה. אז ברמה העקרונית צריך להיות כתב יד של המצווה, חתימה ותאריך. ברמה העקרונית, ובאמת צריכים להיות סעיפי הורשה, מי אני מוריש. מאוד חשוב לדעת, אני לא יכול לקבוע בצוואה, אדם שהוא יקבע מי היורשים שלי. החוק אומר שסעיף כזה גם בטל. אני לא יכול, אני צריך לקבוע מי היורשים. אז זו צוואה בכתב יד. כשאנחנו נגיע לסוגיית הצוואות ההדדיות, אנחנו נדבר על זה שצוואות הדדיות זה צוואות ששני בני זוג בדרך כלל עורכים אחד עם השני. באמת הייתה השאלה, האם בן זוג אחד יכול לכתוב את הצוואה לשני בני הזוג? האם זה מקיים את התנאי של בכתב יד? ופה בית המשפט העליון ענה, לא. למרות שצוואות הדדיות הרבה פעמים נערכות במסמך אחד, כאשר הוא מודפס, כשמדובר בצוואה אחרת, לא צוואה בעדים. מה זה הדדיות? זה צוואות ששני בני זוג עושים, אחד עם השני. תכף אני אסביר את זה בהמשך. אז כאשר אנחנו עורכים צוואות כאלה, אם הן נערכות בכתב יד, כל אחד מבני הזוג חייב לכתוב את צוואתו בכתב ידו. אם זה נערך על ידי אחד מבני הזוג, עבור השניים, הצוואה השנייה בטלה, כי לא בכתב ידו של המצווה השני. דבר מאוד מאוד חשוב. סליחה? חתימה של שניהם על הצוואה לא מספיקה? לא. כל הקצבה צריכה להיות בכתב ידו של המצווה, ולכן הן צריכות לערך שני מסמכים נפרדים. אבל העורך דין יכול להכיל לשניהם. אנחנו מדברים כרגע על צוואה בכתב יד. צוואה שעורך דין עורך היא לא צוואה בכתב יד. יכולה להיות צוואה נוטריונית, צוואה בעדים, שזה כבר כללים אחרים, וכשמדובר בצוואות כאלה, צוואה הדדית יכולה להיות במסמך אחד. אבל כאשר מדובר בצוואה בכתב יד, אחד מהאלמנטים שכל הצוואה של אותו אדם תהיה בכתב ידו, ולכן כשמדובר בצוואות הדדיות, לא בכתב יד, לא ניתן לערוך את זה במסמך אחד, אלא בשני מסמכים נפרדים, כשכל אחד כותב את צוואתו בכתב ידו. סליחה, שאלה, בנושא הזה. זאת אומרת, אישה, ואני צריך לכתוב מילים, מה שכתב... בדיוק, אבל בכתב יד, כל אחד בכתב יד, כן, בבד. והיא אצלי ואני אצלה. לא, היא שאלה ואתה שלך. אוקיי, שמגישים, נפטר אחד מבני הזוג. כן. זה רלוונטי זה לא? כן.
מגישים את שניהם ועושים אחרי זה צו ירושה? אם מדובר, אנחנו גם נגיע לצוואות הדדיות, כשמדובר בצוואות הדדיות, כשאחד מבני הזוג נפטר, רק צוואתו מוגשת לרשם. מכאן אנחנו נמשיך באמת לצוואה בעדים, שזו צוואה שבדרך כלל הולכים אצל עורכי דין. צוואה בעדים, זו צוואה... צוואה בעדים... איך קוראים שזה אכן כתב ידו? זאת לא שאלה אחרת, אז אם יש מחלוקת בנושא הזה, מביאים גרפולוג, מביאים דוגמאות, יש לי כרגע צוואה בכתב יד שהגשתי לרשם, ובאמת היועץ המשפטי, לפני שהעברנו את זה למתן צו, דרש הוכחות שאכן מדובר בכתב ידו של אותו אדם, והיינו צריכים להגיש תצהירים של חברים, מכתבים שהוא שלח, ובאמת עשו השוואות, והיו אנשים שהעידו שהם מזהים את כתב ידו של המנוח, ונותנים בסופו של דבר צו. אבל זו כבר שאלה אחרת. אם כתובים עדים, שהוא כתב, לא צריך כל התהליך. עכשיו, כשאנחנו מדברים על צוואה בעדים, אין חובה שזה יהיה בכתב ידו של אותו אדם. כי מה, העדים הם בעצם התחליף לכתב. הכתב זה ההיבט האישי של האדם, שהוא כותב. אם אין עדים, איך אנחנו נדע שהוא כתב את זה? אבל כאשר אנחנו מדברים על צוואה בעדים, יש כאן שני עדים שיכולים להעיד שמדובר בצוואתו של אותו אדם. זאת בדרך כלל הצוואה שעורכי דין עורכים. אנחנו עורכים צוואה, ואחר כך מביאים שני עדים שחותמים שאכן אותו אדם חתם בפניהם והצהיר שזו צוואתו. ההליך הזה של ההצהרה הוא מאוד מאוד חשוב, כי הרבה פעמים האלמנט הזה חסר בצוואות, וזה יכול לפגום בצוואה. מאוד חשוב שבצוואות בעדים יהיה רשום שהמוריש הצהיר בפני שני העדים שזו צוואתו, והעדים מצהירים שהוא הצהיר בפניהם שזו צוואתו. זה אחד האלמנטים הכי חשובים בצוואות של עדים. סליחה? העדים שווה עורך דין? תמיד זה עורך דין? אני אומרת שזה בדרך כלל הצוואה שעורכי דין עורכים. אם הוא לא נוטריון, זו הצוואה היחידה שהוא יכול לערוך. זו צוואה בעדים. זה אומר שהמצווה חותם על הצוואה בדרך כלל בפני עורך דין ושני עדים. הוא לא חייב בפני עורך דין, כן? אפשר להכריז... העיקר שיהיו שני עדים. ומה אם העדים נפטרים? אם העדים נפטרים, יש בה שנקרא, זה לא פוגם בצוואה, אבל כאשר ניגשים לבית המשפט כדי לממש את פסק הדין, בדרך כלל, בוא נצא מנקודת הנחה שבאמת יש צוואה שהגשנו אותה לקיום, יש שני עדים, אנחנו ניגשים לרשם לענייני ירושה, מגישים בקשה, ויש התנגדות לצוואה, היא מוגשת לבית המשפט. מה עושים בבית המשפט? מקיימים הליך מלא. האם יש מקום לקיים את הצוואה או לא? בדרך כלל במצבים כאלה, העדים שמגיעים הם גם העדים שהיו עדים לצוואה. הם יכולים להעיד מה היה הלך רוחו, איך הוא היה, האם הוא דיבר כמו שצריך, האם הוא הלך כמו שצריך, דיבר לעניין, חייך, לא חייך, היה בדיכאון. זה מאוד חשוב כדי, העדים נותנים חיים להליך הזה של עריכת הצוואה. כי בלעדיהם קשה באמת להעריך מה היה במועד של עריכת הצוואה. הרבה פעמים הם נותנים תמונה בהירה יותר לבית המשפט לגבי ההליך הזה של החתימה על הצוואה. סליחה, יש מצב ששני העדים בעדים. כן. ששני העדים, אחד מהם יכתוב ושלושתם יחתמו? לא הבנתי. צוואה עם עדים. נו. שאחד מהעדים יחתום, העד השני יחתום, וגם המוריש יחתום. הם חותמים, אחרי זה כך. כן, אבל זה לא כתב ידו. כתב יד של אחד העדים. לא. אדם שלא יודע לכתוב, לא יודע לחתום, הוא חותם עם טביעת אצבע. ולכתוב? הוא לא חייב לכתוב, גם טביעת אצבע היא חלף חתימה. לכתוב. אז צוואה בעדים בדרך כלל מודפסת. היא לא בכתב יד. ואתה יכול להדפיס אותה. זה לא המובן, אז אני אסביר. העדים הם התחליף לכתב. אפשר להדפיס את הצוואה הזאת, ובסוף הצוואה יש חתימתו של המצווה ותאריך, ולאחר מכן חתימה של שני עדים. סליחה, אני רוצה פשוט לחדד משהו. כן. זאת אומרת שבוא נאמר שמישהו כתב צוואה, אני מוריש לאשתי, היא מורישה לי, זה כתב יד. כן. כתב יד, כי יש שני עדים. זה תופס לגבי... קודם כל, אם אתם עושים את זה בכתב, אתם לא צריכים עדים. אבל אם אתם רושמים עדים, אז זה גם בסדר. זאת אומרת, לא צריך צוואה שכתובה על ידי בן זוג השני? זה שולל את זה. אני אחזור על זה. מדובר בצוואות הדדיות, כשאתה מדבר איתי על צוואות הדדיות, כאשר מדובר בצוואה בכתב יד,
שני בני הזוג, כל אחד בנפרד עורך צוואה בכתב ידו, מלא. זאת אומרת, לא, שני עדים לא מבטלים את זה. אין צורך בשני עדים אם זו צוואה בכתב ידו. לא, הם לא מבטלים את זה. לא, הם לא מבטלים, זה רק נותן מה שנקרא משנה תוקף. אם זה בשני עדים, מודפס, אז זה יכול להיערך גם במסמך אחד. ובסוף שניהם חותמים. מפה אנחנו עוברים לצוואה הנוטריונית. צוואה הנוטריונית זו צוואה בפני רשות בדרך כלל. צוואה נוטריונית זה סוג מסוים של צוואה בפני רשות. זו צוואה שיכולה להעריך בפני שופט, דיין, והצוואה הנוטריונית. שלושת הסוגים האלה של הצוואות זה צוואה בפני רשות, כי גם נוטריון נחשב למעשה למעין רשות כמו בית משפט או בית דין. הצוואה הזאת, כאשר עורכים אותה בפני נוטריון, אין צורך בעדים. זאת אומרת, אנחנו עורכים את הצוואה בפני נוטריון, ואז יש את הצוואה הזאת עם הסרטים האדומים, ואנחנו יודעים כל שנראית בצורה של מסמך נוטריוני, אין צורך בעדים. הצוואה הזאת מודפסת בחתימת המצווה ללא עדים. האישור הנוטריוני, החתימה של הנוטריון, היא למעשה התחליף של העדים במקרה הזה. אבל צריך מקור. תמיד מקור. תמיד מקור. צוואה, יש חשיבות עליונה במקור. אין העתק מתאים למקור ואין שום דבר. אני יכולה להגיד לכם יותר מזה, כמה זה חשוב. כאשר עורך דין עורך צוואה, הוא מחויב תוך תקופה, אני לא זוכרת, 60 יום או משהו כזה, להעביר את הצוואה לרשם לענייני ירושה, כאשר הוא יודע שהמצווה נפטר. ואם הוא לא מעביר את זה לרשם לענייני ירושה, זו עבירה פלילית. ממש כך. זה אחד המקרים הבודדים שאת יכולה לראות בחוק אזרחי, עבירה פלילית של עורך דין. למשל עושה הצבא, הוא יכול להעביר את זה לרשום לענייני ירושה. כן, הוא יכול, אבל אם הוא לא מעביר... לא, כאילו שיהיה אצלו. למשל. נכון. כאילו לשמירה. נכון, הוא יכול, אבל במקרים של אין צבא אצל הרשם, ועורך הדין שערך את הצבא יודע שמישהו שהוא ערך בשבילו צבא נפטר, הוא מחויב להעביר את הצבא המקורית לרשם. מה שיש לו ביד. מפה יש צוואה נוספת שהיא צוואה בעל פה, היא צוואה מאוד מיוחדת. היא לא צוואה שגרתית, והיא מתייחסת לסיטואציה מאוד מיוחדת. היא מתייחסת למצבים בהם אדם, מה שנקרא, עומד בפני המוות. זאת אומרת, אדם יודע שיכול להיות שעוד חצי שעה הוא פשוט ימות, והוא רוצה לצוות את עזבונו, הוא יכול לומר את ההוראות הירושה בפני שני אנשים שנמצאים בפניו, ואותם שני אנשים מחויבים להעלות את דבריו על הכתב ולהפקיד את הכתב, שזה נקרא זיכרון דברים, מחויבים להעביר את זה לרשם לענייני ירושה. אם תוך 30 ימים מאותו מועד, אותו אדם, מה שנקרא הסכנה חלפה, הצוואה בטלה, והוא מחויב לערוך צוואה אחרת על מנת שיהיה לזה תוקף. זו צוואה מאוד מאוד מיוחדת שמתייחסת לסיטואציה גם מאוד מיוחדת. שעתיים אחרי. אז זה בוודאי מתוקף. אם הוא אמר את דבריו, את ההוראות שלו, הוראות הירושה, הוא אמר את זה בפני שני עדים והוא הלך לעולמו, בהחלט יש תוקף לדברים האלה. לא צריך לחכות 30 יום. לא, אמרתי שאם תוך 30 ימים הסכנה חלפה והוא נשאר בחיים, ההוראות בטלות. הוא חייב לערוך צבא כמו כל צבא אחרת. ואיזו הוכחה יש לשני האנשים האלה שזה משהו? נכון שזו בעיה, בגלל זה צריך שניים ולא אחד. זו יכולה להיות בעיה, זו גם צבא מאוד לא שגרתית. אנחנו גם לא נראה את זה. בהחלט יכולה להיות בעיה, אבל זה החוק. אם זה שניים בעלי אינטרס. נכון, אני אומרת, יכולה להיות בעיה, אבל זה החוק. מה עושה בן אדם שלא יודע קרוא וכתוב? מה? מה עושה בן אדם שלא יודע קרוא וכתוב? מי שלא יודע, קודם כל, צריך להקריא בדרך כלל. אין חובה כזו, אבל בדרך כלל עורכי דין מקריאים. יש גם בעיות עם אנשים שלא דוברים את השפה. אתה מגיע לעורך דין המצווה מדבר בכלל שפה אחרת, ועורך הדין מדבר שפה אחרת. אז הפסיקה קובעת, החוק לא קובע הוראות בנושא הזה, אבל הפסיקה קובעת שאומנם החוק לא מחייב לתרגם, גם בדרך כלל צריך תרגום, אבל לא חייב לציין את זה בצוואה, אבל מאוד מומלץ לציין האם היה תרגום ומי תרגם את הצוואה.
למרות שזה לא חובה. יש לי אח שהוא לא יודע קרוא וכתוב, וכאן נוצר לנו בעיה שהוא רוצה לכתוב צבא. כן. אז בגלל שהוא לא יודע קרוא וכתוב, מה עושים? צבא בעל פה אפשר? לא, צבא בעל פה לא, זאת שזה לא רלוונטי. מה שאני הייתי ממליצה זה או לעשות צבא בעדים, או צבא בפני רשות, ולהקריא לו את זה ולהצהיר שזה הוקרא לו, שהוא לא יודע לקרוא אותו וזה הוקרא לו, והייתי ממליצה באמת שיהיה עד נוסף שיעיד שאכן הוקרא והבין את זה. כשיש מצבים כאלה שיכולים לפגוע בצבאה, אני מאוד ממליצה לגבות את זה בכל מיני, אפילו לצלם את זה. כי כאן באמת אני הייתי אומרת לכם במאמר מוסגר, הרבה פעמים חושבים שצילום בווידאו זה תחליף לצבאה, וזה לא נכון. החוק לא מכיר בצילום וידאו כתחליף לאחת מהצבאות האלה. צילום וידאו יכול להיות מה שנקרא בנוסף. הוא יכול לאפשר לשופט שיושב בדין לקבל יותר רוח ממה שקרה, להבין, כי מה קורה? כאשר מבאים עדים וכל אחד מהעדים מספר לשופט מהאש, נוצרת איזושהי תמונה בראש של השופט והוא מתרשם בדרך מסוימת. אבל כאשר מביאים צילום וידאו, השופט מתרשם באופן ישיר מהאירוע של עריכת הצבא, הרבה יותר קל לו לקבוע האם הוא הבין או לא הבין. אבל צילום וידאו לכשעצמו לא מספיק. את צריך לעשות את זה באחת צורות. במקרה שלך אני הייתי גם ממליצה לצלם את זה בווידאו. כי אפשר להתרשם שהקריאו בפניו, שהוא הבין, איך הוא הגיב להקראה הזו, דיברו איתו, שוחחו איתו. זה מאוד עוזר לתת תוקף לצבאה בנוסף. זה נותן רוח גבית לצבא. סליחה? נותן רוח גבית לצבא. כן, זה נותן, השופט מתרשם באופן ישיר מהאירוע. הוא לא צריך עדים שהוא, כל אחד, אתה יודע, כל עד יש לו, מתאר את הדברים בצורה שהוא רוצה לתאר. שהוא רואה את האירוע, בלי מה שנקרא תיאורים מסביב, אז הרבה יותר קל לו באמת להבין שהוא הבין מה הוא עושה באותו זמן. רגע, צבא שהופקדה אצל הרשם. כן. ואחרי זה רוצים ליצור צבא אחרת, והיא לא מופקדת. איך מקבלים את האישור לצבא הזאת? לא צריך אישור, אותו דבר כמו שסיפרתי, שום דבר לא משתנה. האם מתנגדים לצבא? אם אתה עושה צבאה החדשה, תבחר את 1, 2, 3 לצבא, מה שאתה רוצה אתה בוחר. אתה חייב צריך את זה נוטריוני, עדים, בכתב יד, כל צבא היא לגיטימית. מי קובעת? הצבא האחרונה. אנחנו רק נמשיך, כי אין לנו עוד הרבה זמן, 40 דקות, יש עוד הרבה נושאים לעבור. אנחנו מפה נעבור לנושא של תכנון ירושה. תכנון ירושה, למה אנחנו בכלל צריכים לערוך צבא? אם החוק קובע שהאישה יורשת חצי, או הבעל יורש חצי, וילדים בחלקים שונים,